אוקיי. אמרת. זה Bye.
גרי, עכשיו יש לנו תמיד גרי מור. הייתי אוכל קצת אסיד ונגן 5-6 איך אתה יכול לנגן על אסיד? כן, אני... הייתי לנגן על אסיד, יוצא לי כזה. אז אני עם הפאק עם זה ממש. אני מתחיל להתנהג נורמלי. אתה זוכר שהיינו בכנרת? ברור. היינו מנגנים איזה... ולא היינו יודעים, כאילו, הדבר הכי מלחיץ זה שאתה לא יודע מה יוצא, אז אתה כל הזמן כזה מבקר את עצמך, אתה כזה... האם הם שומעים מה שאני שומע? האם מה שאני שומע זה נורמלי? באמת? וואו, מדהים, זה אקורד מדהים, וכולם כזה... וכולם גם במה... אז אנחנו הקלטנו, מה? שמענו אחר כך ש... זה? זה נשמע תחת, לא? אם עושים אקורד מינורי ועולים בטרצה גדולה, זה יוצא איזה אפקט ממש מגניב כזה שיש לזה כאילו, נגיד אם אני EM. אוקיי, אני הולך טרצה גדולה ל-A flat minor. כאילו זה, סאונד הזה. השעה הזאת חייבת להיות על כולם? מה, עשית שניים, E מינור ו... EM, A flat M. אם הגענו, המשכנו לנגן ב-1, זה כאילו... דו M. דואם. כן, זה כאילו זה, זה הסם. יש לנו ג'וינט, זה מישהו. עוד שעה. ג'וינט, אתה צריך לסרף עליך? בטח, אני... מה? אתם רוצים? תרצה גדולה מ... זה תרצה גדולה מ-E. זה לא. זה A flat. כן. לדו. אה, לדו? כן. זה מינור. לדו מינור, לסי מינור. אני רדברתי דו, כאילו לדבר עם... אוקיי. כאילו, עם סי. בסדר, בסדר. אז כאילו... ואז... אולי משהו כזה? בוא נעשה בי. אוקיי, אז כאילו...
סקס יקר, אני לא... לא דופק אותו. בדרך כלל יש לי סקס של 300 יורו, שאני מסתובב איתו. זה כאילו ה-low end. סאי. סאי.